הייתי בדרך לבית מאיר, לשבת, לבדודה שלי. אני קולטת שהווייז עולה ועולה, ושאולי אני לא אספיק להגיע. אני מתקשרת להודיע שידעו שמה לעשות. בעלה של בדודה שלי אומר לי, תראי, אם את לא זה, בשקיעה תעצרי את האוטו. אמרתי להם, אז תשימו לב שאם אני לא מגיעה, אז כנראה אני הולכת. אני קולטת שתי דקות לפני שקיעה, אני לא קרובה בכלל, אני ביציאה לכביש אחת מבית שמש. וכמוך יש עוד הרבה מאוד אנשים שהם בדקות הקריטיות האלה כמויות של אנשים שעוצרים בצד, כן. כמויות של דתיים, כמויות של אנשים שעוצרים ועם וסטים, ואנחנו לא יודעים אם זה בכוונה או מה. וניסיתם לדבר עם החוסמים, להסביר להם שאתם במצוקה של שבת? אז זה פקק שמתחיל מאוד מאוד, אתה לא רואה מה קורה. אחרי זה, כשהתקדמנו, אני כמובן עצרתי את האוטו בכניסת שבת, בוכה כולי, לקחתי איתי סידור, תיק ודברים, ואמרתי, יאללה, אני מתחילה ללכת, כשאני לא יודעת מה מצפה לי. כלומר, בנקודה הזאת את אומרת, אין ברירה, שבת נכנסת, אני חייבת לחנות את הרכב ופשוט להתחיל לצעוד ממש. לבית מאיר, מה המרחק? אז הסתכלתי לפני בגוגל מפס כמה זה אומר, אבל בסוף זה היה איזה 8 קילומטר שאנחנו צועדים עם דברים על הידיים. אני הכנתי משהו לשבת ואני הולכת עם זה. היו שם משפחות עם ילדים קטנים, ילדה בת 5 שבוכה, הבאתי לה את הבקבוק מים שלי, סרט, ופתאום כשמתחילים ללכת ופונים לשורש קולטים, ששם בעצם כל ההמולה. כמויות של מכוניות, של מפגינים, גם פיזיים שעוצרים וגם מכוניות, פשוט סרט. ורגלית נתנו לך לעבור או שגם שם נעצרת? אז רגלית אנחנו נתקעים עם עוד כמויות של מפגינים שהם חושבים שאנחנו בדרך איתם כלומר, להפגנה. כלומר, הסתוויתם בצורה מסוימת כן, למפגינים כדי להצליח להימלא. כן, והם אומרים לנו, איזה יופי, הבאתם אוכל, כי היה איזה בחור שהלך איתי עם סיר. לא, זה לא יאמן, זה סוריאליסטי לחלוטין. כלומר, את מוטטת את עצמך יחד עם הרבה מאוד אנשים שנקלעו לחסימות, צועדים עם סירי שבת ומזוודות, וילדים קטנים. צועדים, ואנשים מצלמים אותנו. בדרך לנסות להגיע, זה, והגעת, באיזה שהגעת למשפחה? הגענו אחרי שעות של הליכה שהרגישו שאין סוף, בחושך אימים, מזיעים, הגענו 22:30 בלילה, כשהמשפחה שחיכתה לי גם התחילו לעשות סיבובים במושב, להבין מה קרה. ויחד איתך הגיע גם אדם שלא יכל להגיע רחוק יותר, אז כן, הוא פשוט הצטרף אליכם. כן, הייתי איזה בחור שתכנן לנסוע לירושלים, והוא קלט שאין לו מה לעשות. הגיעו משפחות מטלסטון לארח דתיים, והוא אמר, אני הולך איתך, כי איך תלכי לבד בחושך? ככה בדיוק עוטפים משהו לכאורה, משהו מכוער בעטיפה יפה. קוראים לזה צעדה, מסיימים את זה בכותל. בפועל, עשרה... חשבו שהביאה להם אוכל. עשרה עד 20,000 איש, פשוט מתנהגים באלימות. אני לא מצליח להבין למה משטרת ישראל מאפשרת את הדבר הזה. למי ששכח... מונעים ממני לשמור שבת. הצעדה לכפר מימון, עצרו אותה בשלב מסוים. גם יש כאן שמו מולם אלפי חיילים, התייחסו אליהם כאילו הם חבורה של עבריינים. אני לא מצליח להבין, מה הבעיה לעשות את הצעדה הזאת בשולי הכביש? למה צריך לעשות אותה על הכביש? והתשובה היא, כי אלה אדוני הארץ, והיא מבחינתם אפס, ואני אפס, אמנם אני עושה מילואים, אבל אני אפס, ואנחנו היום, בדיוק שזה עושים את ההפגנה, כדי להעביר, לא משנה עילת הסבירות במתווה הזה או אחר, כן. אתם לא תיתנו לנו לשלוט, אתם תצטרכו להבין שאנחנו לא נשלים עם זה. לא נשלים עם זה.